שבת שלום, פרשת השבוע, שבת הזאת, אחים ואחיות יקרים, נקרא פרשת בעלותיך. בעלותיך את הנרות אל מול פני המנורה, ירו שבעת הנרות, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אל הנרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה. אל מול פני המנורה ירו שבעת הנרות. מה זה אומר אלינו? שבעת הנרות מובא בספרים, ששבעת הנרות זה השבע החורים שיש לאדם בראשו, זה הפה, זה אחד, נחיריים זה עוד שניים, זה כבר שלוש, שני עיניים זה חמש, ושני אוזניים זה שבע. אז זה בעלותיך את הנרות. שאדם יעלה את הנרות הללו למעלתם הראויה להם. הפה, יזהר מדבר בו דברים אסורים. מלשון נרע וחילות, מדברי הבל וגנאי וגסות בר מינה. ויזהר לדבר בו דברי תורה, דברי חוכמה. לדבר בו דברים שמעודדים את האחר, שזה חסד גדול, לחייך לאחר, להאיר פנים לכל אדם. מאור פנים תלוי בפה של האדם, שהוא מחייך, ובאף שלו יריח, בעצה בסמים, מילה בסמים, ויברך לקדוש ברוך הוא, ויודה לו על כל נשיבה ונשימה, שהנשמה היא באפו של האדם, כל אשר רוח, נשמת רוח חיים באפיו. ויזהר מלהריח בדברים האסורים, כמו שכתוב, לא תנאף, לא תהנה אף, שלא יהיה מבשמים של אישה, שיביא אותו לדיור, ואם זה באוזניים שלנו, לא לשמוע דברים האסורים, דברי הבל, דברי ריק, שון הרע או החילות, שירי עגבים, כל הדברים הנוראים הללו, וישמע בהם דברי תורה, ישמע בהם דברי חוכמה, יקשיב למסכנים ולאומללים, תן להם אוזן קשבת, מעלתו גדולה אצל הקדוש ברוך הוא. גם בעיניים שלו, יזהר עם מראות אסורות, כל מיני מרים בשין, וכל מיני מדיה כזו ואחרת, דבר המינן שמתאמה מנפש ועד בשר. יראה בהם אותיות הקדושות שבסידור, כתוב שיש מעלה גדולה להסתכל באותיות של הסידור בתפילה, זה, יש לזה כוח, להסתכל בתוך הגמרא, בתוך אותיות ספר התורה, מעלה גדולה ועצומה, לראות פני צדיקים, והם מניח לראות את מוריך, זה מעלה גדולה, זה להרגיל את הילדים. לראות תמונות של צדיקים, לא כל מיני טיפשים ותמונות של שחקני כדורגל, לכל השטויות הללו וזמרים, בר מינן גויים וליצנים. זה משחית, זה דבר גדול. מסופר על החזון איש, שפעם בא אליו הרב גרניצקי עליו השלום. חזון איש עליו השלום, הגיע אליו הרב גרניצקי עליו השלום ושאל אותו. שלחו אותו לשליחות והיה צריך לחזק שם. ולא היה שם גנים, איך אפשר לשים את הילדים. היה גן שהוא כזה... דתי, חצי דתי, חצי לא דתי. אז הוא שאל את החזון איש מה לעשות. שאל אותו החזון איש, בגן הזה יש איזה תמונות על הקירות? אמר לו, יש במבי, יש כל מיני שפנים, כל מיני... אמר לו, תגיד לגננת שתחליף את התמונות לתמונות של צדיקים. אם היא תסכים, תשים את הילדים שם. תראו מה זה. לא היא שאל אותו כלום על דברים אחרים. אם היא לא תסכים, אל תשימו שם. תראו מה זה. מה הילד רואה? ככה אומר החזון איש. כן, זה מעלה גדולה. העיניים של האדם, האוזניים שלו, האף, הפה, כל זה יהיה כל כולו למען השם יתברך. כולנו יחד נתחזק, נקדש את האיברים שלנו, לכבוד השם יתברך ונזכה לכל הישועות, לכל הברכות וההבטחות הטובות, על זה שנשמור את התורה. אמן כן יהי רצון, שבת שלום וברך.